ערב טוב, ברוכים הבאים לתוכנית שלי. איתי נמצאת מוריאל. מקסימוב. מוריאל אבל עם חולם, ואתה כל פעם מחדש שאתה עושה את זה, ודי, חלס, בואו נלמד עברית, כמו שצריך. מוריאל מקסימוב, זה השם, חבר'ה. אל תבטחו במה שריקלין אומר. פייק ניוז, כן. זה הודעה חשובה מעכשיו? לא, תמשיכי. ימשיך, לא, לא, לא. מעכשיו נמשיכו, חבר'ה, אני רוצה שתדעו, מוריאל מאוד כועסת שהיא לא יושבת לידי, אז היא עכשיו באה באנרגיות גבוהות. מוריאל, למה את כועסת? דבר ראשון, זה לא קשור לקורונה, ההרחקה הזאת, אז סבבה, בלי קשר. אבל למה אני כועסת? יש המון סיבות לכעוס. דבר ראשון, לא יודעת, חם, זה אחד. עברתם לירושלים. כן. מה נסגר עם זה? בואו נדבר על זה רגע, עברתם לירושלים. ואתה יודע, הרבה דברים התרחשו אתמול. כן. נראה לי. לא, יותר נכון באולפן שישי. כן. רינה מצליח, מה נגיד? בואו נתחיל לפי הסדר, בסדר? אוקיי, סבבה. סבבה, יודע. יש לנו סדר, טוב? כן, יש לנו סדר. בואו נתחיל עם עופר שלח. קדימה, מוסי. מכיוון שאנחנו בהקלטה, לעצור עכשיו את ההקלטה, אז שנייה, רגע. למחוק את הדבר אז אני אומר, הזה, רגע, אז מפני אני... שהדבר הזה ייגמר בתביעה נגדך שנייה, בבית כל, המשפט. אין, לא, אין לי בעיה, אין לי בעיה לא, להוריד את זה. למרות... יש גבול. שנייה, אין לי בעיה לעצור ולמחוק את זה, אבל שנייה. לא, אבל... אני לא עונה יותר לאף שאלה שלכם. הרעיון הזה מבחינתי נגמר. לא יכול להיות שאתה תחזור פה על משהו שאתה יודע שהוא שקר. אני לא יודע שהוא אמת, אני לא יודע שהוא שקר. אני יודע שזה מה... אני גם לא יודע שאתה חדלת להקות את אשתך. שנייה, רגע. עופר שלח, אבל אתה... עופר שלח, אבל אתה יודע... לא, הרעיון הזה מבחינתי נגמר. שנייה, אבל אתה יודע ש... טוב, הם לא יכולים לתדרך את זה. אבל הם מתדרכים, מה הם לא יכולים? הם עושים את זה. אז בוא תגיד שזה שקר. הרעיון הזה מבחינתי נגמר. מה זה? אני לא צריך להכחיש את הדבר הזה. תגיד, אתה חדלת להכות את הילדים שלך? אבל עליי לא אמרו את זה. תכחיש! אני אומר את זה עכשיו, כי שמעתי, כי מישהו אמר לי את זה בחוץ. יש לך חוצפה של כלומניק שיושב פה וחוזר על משהו שהוא שקר מוחלט. אתה יודע שהוא שקר מוחלט. אני מכבד אותך. אוקיי. אני שאלתי אותך בצורה הכי מכובדת. אני גמרתי להתראיין לכם, אני גמרתי להתראיין לך. לא יכול להיות שאתה תחזור על משהו שאתה יודע... אני שאלתי אותך את זה... אתה יודע שמתדרכים. מי? חתיכת עבד שכמוך, מי? תראי, איך הוא? אני מדבר עליך בצורה מכובדת, למה אתה מדבר ככה? מוריאל, תגובתך. אוקיי, עופר שלח, אני דבר ראשון, אני לא שמעתי על זה מילה מיאיר נתניהו, וואו, זה היה פרוידיאני, מיאיר לפיד, אוקיי? אני חושבת שגם זה עניין של, לא יודעת, אנשים חושבים שזה קלישאה לצפות לאיזשהו פינס ופסון מהנבחרי ציבור שלנו, ולא, זה לא קלישאה שחוקה. כן, גם נבחר ציבור שאנשים בחרו בו, ועופר שלח, יש לו מגרות, אבל גם יש לו זכויות, הוא צריך להתנהג בהתאם, וזה היה הזוי, בעיניי, כן. שמחה. טוב, אני רוצה שנפסיק. אני אגיד לך מה אני רוצה למדת אותך. נעצור עכשיו את ההקלטה, בבקשה. כן, אתה לא שואל אותי שאלות כאלו, בוא. תגידי, אתה מכיר... אני רוצה רעיון, הוא יקבל עוד רעיון. אני רוצה לחדד. אני זוכר את יש עתיד שמגינים על הדמוקרטיה, הם יוצאים נגד נתניהו, שהוא תוקף את התקשורת. אני ראיתי פה מופע אימים של עופר שלך, כולל איומים. תגיד לי, זה תקין הדבר הזה? מה שמדהים אותי בסיפור הזה, מעבר לבאמת, היית מצפה איש תקשורת יודע להתנהג עם תקשורת. הוא קיבל את הרעיון אחר כך, זאת אומרת, הקטע הזה נמחק, הקטע הזה נעשה בזמן מערכת בחירות, הוא הוסתר מהציבור, הוא קיבל אחר כך את הרעיון כמו שהוא רצה. מפונק, מלטף, אנחנו זוכרים מה קורה עם תקשורת אוהדת, הדבר הזה לא הגיוני עכשיו. דרך אגב, פה תקשורת אוהדת, סליחה, צריך כאילו גם לבקר, יש לנו ביקורת על ערוץ הכנסת, נראה לי רצית להגיד על זה משהו, שלא, אני אומרת, ערוץ הכנסת, הוא שלח לפוליגרפים. זה הקטע. כן. את נוגעת הנקודה. אצל ראש הממשלה, אצל כל ההדלפות, הם אומרים, אנחנו אוהבים הדלפות. על זה, עשרות חברי ערוץ הכנסת הולכים עכשיו לפוליגרפ. עכשיו, אני אגיד לך יותר מזה. אני אגיד לך יותר מזה. מה הולך פה, חברים? אומרים, כבר ראיתי, אנשים אומרים, איך אתם משווים את זה לנתניהו? נתניהו היה שר התקשורת, הוא היה אחרי. עכשיו, אני אספר לאנשים שלא מבינים, שר תקשורת לא אחרי בכלל על וואלה. לצורך העניין, אין שום ממשק בין שר תקשורת לבין וואלה. לעומת זאת, אתם יודעים מי אחראי על פי חוק על ערוץ הכנסת? מי? ועדת הכנסת. אתם יודעים מי חבר ועדת הכנסת? מי? עופר שלח. וואו, אני לא מאמין. בואו ציוצה בחברים. כן. זה של שימון. לא, אני רציתי את התגובה למטה. אתם רואים? איראן זה כאן. לא יודעת, מה זה? לא יודעת. מה זה אומר? זה הקטע של הסדרה של טהרן, שאתה תגיד שלא. נכון, אוקיי. אוקיי, יש פה משחק עם כל הקטע הזה. זה משהו אקטואלי. זה למטיבי לכת, קדימה, ציוץ הבא. בבקשה. הסיפור המטריד בפרשת ערוץ הכנסת איננו ההתפרצות של עופר שלח שכמוה היו ויהיו. כולנו בני אדם, הסיפור המטריד הוא החלטתו של איראן טיפנברון לשגר לפוליגרף עשרות עובדים נאמנים של הערוץ, כאילו מדובר פה בשבק, וזהו רק קצה הקרחון בערוץ שלמרבה השעשוע נולד כדי לשרת את השקיפות. אני רוצה להבין, אבל זה סתם גם, אתה יודע, זה מין קטע של ערוץ 20 שכאילו הם רצו את הזכיינות על הכנסת, בוא. לא,
את רומזת שבעצם כל המומה שקורית עכשיו... לא, אני לא אמרתי, אני רק אומרת... או וויינט פועלת בשליחות... מוריאל, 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 גדול. אתה לא תכניס לי לפי, אתה לא תכניס לי לפי. תקומי, תפוצצי את הרעיון, גברת. אני פוצץ הרעיון, ואז אני אקבל את הרעיון שאני רוצה. חבר'ה, בואו נתחיל מההתחלה הכל. לא, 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 מה שאני אומרת זה שיש פה איזשהו יקצוץ בלב, אני חייבת להגיד, מצד זה. רינה מצליח, את לא חייבת כלום, רינה מצליח. רינוש, קדימה. יאו, ללכת במצב כזה, לבחירות. תומכיו של נתניהו מתראיינים ואומרים, גם אם הוא יאנוס את הבת שלי, אני אצביע בשבילו. אורינה, אני חושב שזאת הגזמה. פשוט זו דוגמה ששמעתי. זאת הגזמה. זאת הגזמה, ואני בטוח ש... קודם כל, מוריאל, לפני שאתה צריכה לדבר, מהצוות, מהקונטרול, אומרים לך לנשום. אה, אוקיי. בבקשה. אבל חם לי, ואתה רוצה את המזגן פה בגבוה. אוקיי, anyway, מה שאני אומרת לגבי רינה, שוב, נאמרו המון המון, אתה יודע, כאילו נערות נשפחו על מה שזה, מה שקרה, ברור, אין שום הצדקה לדבר הזה, אבל אני רק רוצה להגיד, אוקיי, כנציגת הנשים, סתם, לא? שהמון הזדעקו ונזעמו ואמרו, איפה ארגוני הנשים שקופצות על זה? אז ארגוני הנשים הגיבו. לא ראיתי. אוקיי, סבבה, זה לשלור. לא ראיתי. הם לא בפיד שלך. לא, נרגיד... קיצור, זה מה שיש לך להגיד. שהרינה מצליח מדברת, את תומכי הליכוד שינסו את הילדים שלהם, עכשיו את מספרת לי איך את מגינה עליהם? לא, דבר ראשון, אני לא הגנתי על רינה, אני הגנתי על האשמות של ארגוני נשים, על מוסר כפול, אוקיי? זה דבר אחד. ברור שאני חושבת שמדברים פה... כן, מה? כן, אוקיי, לא, אני אומרת, כאילו, לא, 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 סבבה, אז אני אומרת, ברור שזה לא בסדר, ואני חושבת שזה רק מנציח איזושהי תרבות אונס שמין הסם, אני חושבת ש... שמתי שזהבה גולן רוצה לדבר מותר, מתי שלא, לא, אבל ערב טוב לגלית דיסטל אטרביאן. ערב טוב, גלית דיסטל. אנחנו בסדר, מה שלומך? טוב מאוד, מקשיבה לכם בריכוז רב. קודם כל, אני רוצה להגיד לך שפו על הפוסט הנפלא שכתבת, נדמה לי שגם הזכרת אותי, זה לא מוריד לך מהנקודות, כי את יודעת, אנחנו בכל אופן, כל אחד רואה את התשומי שלו. תגידי לי, תעשי לי סדר פה, אני כבר מבולבל, כי זהבה גלאון יצא מרעיון בתאגיד, כי קלמן השווה אונס לנקבה. זה אסור. ואז זהבה גלאון לי אומרת בערוץ 13, שהציונות הדתית, הסרוגים יש להם תרבות של אונס, ואז זה בסדר. רינה מצליח אתמול, תעשי לי סדר, מה מותר, מה אסור? אני כבר מבולבל. ואז קלמן מחזיר לזהבה גלאון ומשהו אחר לאונס, ואז כל העולם רועד. ואז רינה מצליח, יושבת מול אחמד טיבי, שאומר שכביכול אנסו אותו, ואז היא שוצפת וכותפת כי שום דבר לא ישווה לאונס, ואז רינה מצליח משווה בעצמה לאונס. אני אעשה לך סדר. מה שקרה אתמול זה שרינה מצליח הצליחה להסתבך עם שני מגזרים, לא עם מגזר אחד. מגדר אחד זה הפמיניסטיות, שקופצות, שהמילה אונס נשמעת, אלא אם כן זה אונס של נשים שלא מסתדרות לשמאל, כמו, לא ניכנס לזה עכשיו. והמגזר השני זה המגזר הליכודניקי, המצביעים המסורתיים של הימין. זאת הפעם הראשונה, הפעם הראשונה שחברת החדשות של ערוץ 12, שבדרך כלל מדגמנת אדישות סי, למפגעי האמירות המכלילות של רינה מצליח, בין אם זה על החרדים, בין אם זה על הליכודניקים לפני כן, עדי ריבר ואברמוביץ' שקרא לנו ילידים. פעם ראשונה שהיא נקראת לשיחה, ופעם ראשונה שזה ככה חוטא את הכותרות, ופעם ראשונה שהיא מתנצלת, ופעם ראשונה שהערוץ עצמו יוצא עם... למה? לא בגלל הליכודניקים, לא בגללנו. זה בגלל שהיא הסתבכה פעם עם המגזר הלא נכון. עם הפמיניסטיות, עם הארגונים שאתה שאיתם עזור להסתבך. גלית, אני רוצה לשאול אותך, תגידי, כמה זה באמת רלוונטי לחיים שלנו? נגיד, מדברים על תוכנית הריבונות, אז זה יהיה רלוונטי. הקורונה מתפרצת זה רלוונטי. האמירות של רינה מצליח, שכל הרשת גועשת, זה רלוונטי לחיים שלנו? תסבירי למה. סופר רלוונטי. למה? סופר רלוונטי. למה? כי זאת הקרקע שעליה נבנה המגדל הגדול של הריבונות, של המשילות, של הכל, של הזהות, של עצם הזהות שלנו. ברגע שהקרקע הזו עשויה באופן סלקטיבי, כך שיש פרחים מוגנים שאסור לגעת בהם, ויש ציבורים שלמים שפשוט חוטפים אמירות גזעניות שלא קיימות בשום מדינה מערבית דמוקרטית מקבילה בעולם. אין חיה כזאת, אין. כמו שהאליטה התקשורתית מדברת על הציבור הימני, אין לזה אקוויבלנט, פשוט אין. גלית, את עדיין בתאגיד? אני עדיין בתאגיד. אני לא יודע, לא תיארמנו, תגידי מה שאת רוצה, את יכולה לדבר על הראל וקלמן?
אני יכול לשאול אותך איך את מרגישה כמזרחית בתאגיד? אני אגיד לך מה. אני מנועה מלדבר כמובן, מכיוון שאני עובדת במקום ויש לי נאמנות למקום העבודה שלי. אני יכולה להגיד לך שמבחינת פובלנד, מה ששמעתי שהוא אומר אצל שי שנרב, זה שלא מדובר בימין או שמאל, אלא במה שמייצר שיח ומה שלא מייצר שיח. והוא הרגיש שהתוכנית של קלמן והראל לא מייצרת שיח. אני מתתי על התוכנית הזאת, שאתה תוכנית מצוינת. הבן זוג השמאלני שלי, זה הדבר שהוא ראה. הוא פשוט הקליק לערוץ ולשעה כדי לצפות בה. אני הייתה מגוונת וברסטילית ונפלאה. אני לא מכירה את הנתונים של הרייטינג. אני מניחה שאלדד קובלנד, כאילו אם הוא אומר שלא היה רייטינג ולא היה בד, אז לא היה רייטינג ולא היה בד. טוב, אנחנו יודעים שזה מזמן לא אינדיקציה לכלום רייטינג. לא יודעת. נראה לי שגלית, יום אחד אנחנו נוכל לפתוח את הכל ולדבר בצורה יותר רחבה. יש לי תחושה. אני רואה את החיוך... תוסיף סופרת, פובליציסטית ודיפלומטית. סופרת, איך שמחה אומר פה? סופרת, פובליציסטית ודיפלומטית. ואשת רוח. ואשת רוח. זה הכי חשוב. גלית התותחית, תודה רבה לך. ביי, להתראות. אנחנו נצא לפרסומות ותכף נעשה פה את האייטם עם שמחה רוטמן. טוב, אם אתם תשמעו את מוריאל פה שקטה תוך כדי האייטמים, זה רק היא לא מפסיקה לדבר בהפסקת הפרסומות. ערב טוב, שמחה רוטמן. ערב טוב. למה אתה כועס על מבקר המדינה? אני כועס על מבקר המדינה בגלל שהוא נתן תשובה לחבר הכנסת שלמה קרעי, שפנה אליו וביקש ממנו שיבדוק את פרשיית מנדלבליט. עכשיו, חלק מהתשובה של מבקר המדינה דווקא לא כל כך מרגיז, כי הוא אומר... יש דברים שהוכרעו על ידי בית משפט, אני לא מתערב במה שהוכרע על ידי בית משפט. אבל התלונה, וצריך לזכור, כל פרשת מנדלבליט, חלק גדול מהדברים קרו בכלל אחרי המינוי, בית המשפט לא עסק בהם. מה הוא אומר? הוא אומר, יש חוק נציב תלונות הציבור על מייצגי המדינה בערכאות, זה מוציא ממני את הסמכות. עכשיו, הדבר הזה הוא שגוי משפטית פעמיים, ושגוי אמיתית מאוד סיבה. שגוי משפטית פעמיים, כי בשני סעיפים שונים, שלא יפספסו חלילה, בחוק נציבות התלונות על מייצגי המדינה בערכאות, פעמיים כתוב שם שזה לא נועד לפגוע במבקר המדינה. פעם אחת אומר החוק שזה לא פוגע בסמכותו של אף גוף שמברר תלונות על פי דין, פעם שנייה ספציפית על מבקר המדינה. ובכל זאת הוא... אז במקום... מה אתה רוצה להגיד לי בזה? מה המשפט? מה אתה אומר? לא נעים לו לעסוק בזה. אז הוא מורח, הוא עושה מה שבא לו. עכשיו הוא מורח והוא יוצר גם תקדים גרוע. כי אנחנו חייבים את מבקר המדינה שיבדוק את הפרקליטות, את הגוף החזק במדינה. והוא אומר, לא, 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 מה פתאום? הצחקת אותי. תגידי, חוק היועמ"שים. ימינה רוצה להעלות את חוק היועמ"שים, שבעצם אומר מה? חוק היועמ"שים אומר דבר מאוד פשוט. יועץ משפטי יתמנה כמו מנכ"ל, משרת אמון של שר. יועץ משפטי למשרד צריך לעבור עבור השר שלו. למה הליכוד מתנגד לחוק הזה? שאלת הליכוד, תראה, אני לא דובר של הליכוד. הוא מבליע חיוך, הוא מבליע חיוך. בעיניי זה סוג של כאילו קבלת פנים של האופוזיציה, שימינה עכשיו באופוזיציה, היא כאילו נכנסת בכל הכוח. לגמרי, וצריך לזכור, זה בסופו של דבר חוק... אבל זה חוק ראוי. לא רק שהוא חוק ראוי, זה חוק שרבים בקואליציה חתומו עליו. חבר ועדת שרים לחקיקה, אמיר אוחנה, זה הצעת חוק שלא קופי פייסט. תודה מה מפריע לי. גילוי נאות, זה הצעת חוק שנוסחה התנועה למשילות ודמוקרטיה, אני אקח גם קצת את הקרדיט. אז גילוי נאות חשובות. זה פרסומת סמויה. תגיד לי, מר רוטמן. תקראו גם את הספר. למה החוק הזה הולך בקטן? למה זה לא על כל הקופה? אם כבר חוק היועמ"שים, תכניסו גם את מנדלבליט. מה, אתה אומר גם את היועץ המשפטי לממשלה? נכון. אבל כל העניין הוא זה שהם כאילו מבקרים אנשים... מוריאל, אנחנו סיכמנו שאני מרים לו את זה, שנייה. מרים לי את זה. מוריאל, הוא מגלה מה קורה מאחורי הקלעים. אני אגיד לך מאוד פשוט. כן. לא צריך חוק בשביל מנדלבליט. למה? זו החלטת ממשלה פשוטה. יש כבר חוק על מנדלבליט שאומר שהממשלה תקבע איך ממנים. יש החלטת ממשלה שאומרת שממנים יועץ משפטי לממשלה עם כל מיני מנגנונים. אתה רוצה להגיד לי שבנימין נתניהו, ראש הממשלה, בעצם הוא יכול בהחלטת ממשלה להחליט איך ממנים את היועמ"ש? מחר בבוקר. גם איך מפטרים. אז סליחה על השאלה. בעיקר פיטורים. סליחה על השאלה, אני מוכן גם לשאול את מוריאל או אותך. למה נתניהו לא עושה את זה? חשבתי שאתה מדבר איתו בוואטסאפים בהפסקה. אני בעד, אני בעד. אתה מחייך כמו שועל. אתה לא מבין מה הולך פה. אתה מחייך כמו שועל. שים אותו ספיקר. אתה מדבר איתו כל הזמן. לא, אני אמור מזה. אני אומר לך באמת, חשבתי שצריך חקיקה לזה. אז אני אגיד לך שלא צריך חקיקה בשביל זה. יותר מזה, אני אגיד לך, יש בשני טלפונים, טלפון אחד אתה מדבר עם בנימין נתניהו, נכון? אני לא אמרתי שאני מדבר איתו. טלפון שני אתה מדבר עם אילת שקד, חברה שנייה שלך. כולם חברים שלי, כולם היו בניי. היא קידמה הצעה לתקן את דרכי המינוי של היועץ המשפטי, להחזיר את זה למה שהיה לפני ועדת שמגר, לפני ברון חברון, שזה בהחלטת החלטת ממשלה פשוטה,
תשאל אולי את בנימין נתניהו, מדוע הצעת החלטה הזאת לא עברה? תשאל את אילת שקד. אני שואל אותך, למה היא לא עברה? אני רציני איתך, למה? תסביר לי את נתניהו אותה. אני אומר, אני מודה למוזר. תסביר לי. תקציב דוברות נגמר. אני לא יודע לדברר את נתניהו, מדוע הוא לא טיפל במערכת המשפט. ראיתי שדבררת עכשיו את אילת שקד יפה מאוד. לא דבררתי, סיפרתי עובדות. אמרת אילת שקד יפה מאוד. סיפרתי עובדות, תקשיב. אני לא יודע איך זה עובד אצלך. אני רק סיפרתי עובדות. אוקיי. אני יודע, תראה, לפני זה דבררתי את אמיר אוחנה, אמרתי שהצעת החוק הייתה שלו. אני מדבר עובדות. הצעת החוק, החלפת, אנחנו גם דיברנו על פיצול תפקיד היועץ המשפטי לממשלה. גם זה נבלם בממשלה הקודמת. לא יודע מה הסיבה שמנעה פוליטית או שמחה רוטמן, אתה בטוח למישהו. אבל יש לי שאלה, אני יכולה לשאול משהו? כן, בבקשה. למה, זאת אומרת, כי הרי מנדלבליט ביקר את הצעת החוק הזאת, והיא אמרה שהיא יכולה להביא לפוליטיזציה של התפקיד הזה. אז בעצם מה, כאילו, למה זה לא נכון? את אומרת פוליטיזציה כאילו זה משהו רע. לא, אני אומרת, אבל זה בדיוק עניין, זה עניין סובייקטיבי של שני הצדדים. כאילו, הוא אומר, אני לא רוצה שיש כאילו פוליטיזציה של התפקיד הזה, וגם יש מין קטע כזה שהם אומרים, למה חושבים שנבחר ציבור יותר מחויב לחוק? יועץ משפטי של משרד צריך לתת מענה לשר, לשר שלו. הוא צריך, השר צריך להרגיש... הוא צריך לתת דודים בחשבון, לא ליועמ"ש? השר צריך ברור, להרגיש... ברור, הוא יועץ של השר! זה עיוות! לא, הוא מלווה אותו משפטית, הוא לא יועץ של השר. השר צריך להרגיש, זה בדיוק הבעיה, זה המחלוקת. את יודעת מה? ויכוח מאוד יפה. למה מנדלבליט הדעה שלו בנושא הזה יותר חשובה מדעתם של חברי הכנסת? שיעבירו את החוק בכנסת, יתנהל על זה דיון מאוד יפה בוועדה, בוועדת חוקה שתדון כנראה בחוק הזה. מי יותר מחויב לחוק? כי בכל מה, כן תופס לי פקיד. אתה יודע, פקיד בסופו של דבר, התפקיד שלו זה... לא מי יותר מחויב לחוק, אלא מי קובע את האינטרס הציבורי, ועבור מי עובד היועץ המשפטי. אני יודע שאם אני מבקש מהשר שלי לעשות דברים, משר כלשהו בממשלה, אגב, זה לא מדובר רק על שר משפטים, מדובר כל שר בממשלה, אני רוצה שהוא יגיד, אני לא רוצה לעשות את זה כי זה בניגוד לחוק. אני לא רוצה שהוא יתחבא מאחורי יועץ משפטי, אני לא רוצה, לא מאחורי היועץ המשפטי שלו, ולא היועץ המשפטי לממשלה, שייתן לי כציבור דין וחשבון. בשנייה שהוא יכול להתחבא מאחורי חוות דעת של יועץ משפטי כזה או אחר, אני מאבד את הזכות שלי לבחור. רגע, באוסטיה שואלים אותי, מר רוטמן, האם כחלון עשה תנאי לנתניהו לגבי היועץ המשפטי לממשלה? אני לא יודע את הפוליטיקה. אני שואל אותך. באמת אני אומר לך. אבל בתור מי שחי פה, אני לא יכול לשאול אותך, כי את תצעקי עליי. אני לא יודע מה היו התנאים שכחלון העמיד לנתניהו. אני יודע מה היה הסכם קואליציוני, ואני יודע שדברים שהיו חשובים לקואליציה עברו. עם כחלון או בלי כחלון. עכשיו, הנושא הזה, כאשר משהו הוא חשוב, אני לא חושב שיש משהו אחד שיותר חשוב במערכת המשפט. שעל פניו, ביושר אני אומר, כמי שתומך בבנימין נתניהו, אם באמת ראש הממשלה הוא זה שיכול בהחלטת ממשלה לשנות את שיטת מינוי היועמ"ש, הוא גם יכול לפצל אותו לא בהחלטת ממשלה? הוא לא עושה את זה, פיצול זה קצת יותר מורכב, כי חלק גדול מתפקידים של היועץ המשפטי זה בחקיקה. אבל המינוי פעם היה בהחלטת ממשלה פשוטה, עשו בעקבות פרשת ברון חברון שינוי, אפשר כשם שעשו את השינוי. מה זה מינוי? תגדיר מה זה מינוי. מינוי, ועדת איתור, יש איך ממנים, איך מפטרים, יש החלטת ממשלה כל כך גדולה, איך ממנים, זו החלטת ממשלה, לא צריך תיקון חקיקה. אני חייב להגיד לך שזה מטריד מאוד, מה שאתה אומר. אז למה דחו את זה בשלושה חודשים עכשיו? את היועמ"שים? כן. כי הם לא רוצים להפיל את הממשלה, כי כחול לבן לא יסכימו לזה, שר המשפטים לא יסכימו לזה. אבל למה אומרים שעוד שלושה חודשים, אז יאללה, אם כבר דוחים את שלושה חודשים, זה לא יקרה. זה גם לא עוד שלושה חודשים, המטרה היא לקבור את זה, ולכן לפי מה שאני יודע, מתן כהנה הודיע שהוא יעלה את זה ביום רביעי להצבעה. למה הוא לא עלה את זה שהם היו בקואליציה לפני זה? סליחה, הצעת החוק הזאת, מילה במילה, פלוס הצעת החוק הממשלתית, עברה, הגיעה לוועדת חוקה, ונתקעה שם כי הלכו לבחירות. זו הצעה שעברה בממשלה הקודמת, זו לא הצעה שלא עברה, הצעת חוק פרטית של חבר הכנסת אמיר אוחנה. אם מישהו בליכוד שומע אותנו, אנחנו נשמח לשמוע תגובה, מדוע הליכוד מטרפד גם את חוק היועמ"שים, ומדוע ראש הממשלה, לא משנה בהחלטת ממשלה, עכשיו, לפני זה בטח 10 שנים, לפחות את שיטה התדמינו שלו ממש. הוא בשוק מהערה של מצליח. זו השאלה הנכונה? שאלה מצוינת. הוא מתאושש מהערה של מצליח. אני חייב להגיד לך שאני מוכזב, אני חייב להגיד לך שמחה רוטמן, שאני מוכזב, כי אנחנו מגנים על ראש הממשלה, כי אנחנו מרגישים שמערכת המשפטית רודפת אחריו. כן, לגמרי. אתה לא, אתה כמובן. אני יצאתי פה, עכשיו אתה... מי איתך בחדר, כאילו. חברים, אתם שניכם מלאכי השם, אתם אנשים אובייקטיביים. חס וחלילה. אני הגנתי על ראש הממשלה ומגן עליו, כי אני חושב שמערכת המשפט רודפת אחריו. זה מטריד מאוד לראות שמהצד השני לראש הממשלה לא עושה מספיק דברים. אין ספק. באמת? אין ספק שמערכת... לא עושה מספיק? לא. מדיניות ימין כאילו זה משהו שהוא קידם? כן. זה משהו שנלחם עליו? ריבונות, החלת ריבונות עכשיו בדוף שומרון? זה נס. טוב, אבל נשמע, עוד 5 חודשים חכה לשלישי בנובמבר. הוא עושה, אין ראש ממשלה טוב קורא בעניין הזה. זה לא נכון. חכה לשלישי בנובמבר, ואז נראה, סבבה. אין ספק שמערכת המשפט רודפת את בנימין נתניהו, כפי שהיא רדפה ראשי ממשלה לפניו, זו בעיה שמתמשכת כבר שנים רבות.
ויש מישהו ש... ואין ספק שגם הוא לא עשה מה שהוא צריך לעשות. ואין ספק שלא טופלה מערכת המשפט בכלל. שמחה רוטמן, עורך דין התנועה למשילות דמוקרטית, תודה רבה. רן רזניק, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. ריקלין? כן. ערב טוב, אני כבר... אין לך מושג כמה אני מחכה כבר להגיע לאולפן ולהיות לתקפה באולפן. חבל שאתה לא מגיע, אתה מוזמן. אני רק רציתי להשלים, פרשן ישראל היום, נמצאת איתי פה מוריאל מקסימוב. מקסימוב. מוואלה, היא מאוד עצבנית, כן, מזגן, אז תתחשב בה, בסדר? טוב. אני רוצה לשאול אותך חידה. כן. מספר הנדבקים עולה, מספר החולים כמעט לא זז. ואל תגיד לי, חכה, כבר שלושה שבועות שהקצב מואץ. האם יכול להיות, כמו שאני קורא במקומות מסוימים, שהנגיף יותר חלש? היה עם כותרת מעניינת, מטיגרס לחתול בר. כלומר, גם העוצמה של הנגיף עצמו יורדת. נכון או לא? לא. מה לא? או שנשאל את זה אחרת, מתי זה הפסיק להיות שאריות של גל ראשון? רגע, נתחיל רגע מהשאלה הראשונה שמתחברת כן. לשנייה. קדימה. מנכ״ל משרד הבריאות, פרופסור חזי לוי, ממש בשעה האחרונה הציג את נתוני הקורונה החדשים וסיפר שכמעט 40 חולים קשים חדשים שלא היו קודם, שהם חולי קורונה חדשים שמצבם הפך להיות קשה מאוד. חלק גדול מהם עלולים להיות גם מונשמים יש בישראל. אז שנייה, אז זה לא נכון שהקורונה עכשיו חלשה יותר. אני מקווה שזה היה המצב, אבל זה לא נכון. הוא כן הזכיר, וזה מתחבר דווקא ריקלין למה שאמרת, שיש עכשיו כמות הרבה יותר גדולה של חולי קורונה שהם צעירים, מאשר נגיד בגל הראשון. רן, צריך להיות הגונים, זה הסבר אחד. וזה גורם לזה שיש בכל אופן פחות חולים קשה. אתה אומר את זה, אני אומר, אם יהיה עוד שבוע, שבועיים, ועדיין מספר הנדבקים יעלה בצורה כמותית, כמו שאנחנו רואים עכשיו, ומספר המונשמים, והחולים קשה, והחולים בכלל לא עולה כמעט, אני חושב שיש פה שאלה, אבל אתה כתבת היום פרשנות לגבי המחדלים, נכון? כן. אתה פרשן בכיר בישראל היום, בוא, תן לנו... מחדלים של המידע של קורונה, בוא נשמע. אז בוא נתחיל. מחדלים שאני חושב שמשרד הבריאות חייב לתקן אותם בדחיפות, כדי שהערכות שלנו, המדינה, שלנו, הציבור, תהיה הרבה יותר טובה. בין אם יקרא לזה עכשיו גל שני, או לא גל שני, או פשוט המשך ההתפרצות. ראשית, הרבה יותר כוח אדם, אחיות, אחים, למעקב אחרי חולי הקורונה, בעיקר אחרי שהמדינה... אבל יש גם את העניין, יש גם את החלק המאוד מרכזי של האתר של משרד הבריאות, שהוא התחייב... רגע, חשייה, לא גמרתי, רק תהיה מוריאל. אמרתי לך לגלות בהתחשבות, רנה זזניק. איתור מהיר, לא, בגלל המזגן. כן, נכון. איתור מהיר של חולי קורונה, והכנסה לבידוד של כל מי שהיו במגע איתם או בקרבתם, הוא קריטי לצמצם הידבקויות במדינת ישראל, וזה לא קורה מספיק מהר. ואני חושב גם שזו הייתה טעות להפסיק את התיקון או את האפליקציה או את המעקב, למרות שזה נשמע נורא מה שאני אומר בעיניך. אולי נקרא לילד בשמו... זו הייתה טעות להפסיק את המעקב של... אולי נקרא לילד בשמו מר רזניק מהשמאל, אולי תגיד בית המשפט שוב מתערב בעניינים לא ופוגע... וגורם לכך שיותר הדבקות, תגיד. מה זה? כן, כן. הספירציות האלה, נו, אז... למה בית המשפט מתערב בעניינים? לא. שמחה רוטמן, אולי תעזור לי? תודה רבה. אני בכלל רציתי לשאול את רזניק. רגע, אני רוצה לשמוע תשובה. רזניק, כן. האם זה נכון שבגלל בית המשפט... כזה, לא נותן לי לענות. בשביל מה שתענה. בבקשה. שאתה צודק. אני חושב שבית המשפט שהוא התערב כאן ומנע, או בדברים שלו מנע, את המשך השימוש בשבק לאיתור חולי קורונה, עשה טעות שפוגעת בבריאות הציבור ובכולנו. אני חושב שבית המשפט טעה, טעות גדולה, ואנחנו כולנו עלולים לשלם בזה ביוקר. מה יותר מזה אני יכול להגיד לך? יש לי שאלה, רן. אני זוכרת שבהתחלה, כשהתחיל סוג של איזשהו עוד מסה של נדבקים, אז אם אני לא טועה, יולי אדלשטיין, השר יולי אדלשטיין, הוא אמר, זה שאריות של גל ראשון. ויש לי תחושה שזה כבר מזמן הפסיק להיות שאריות של גל ראשון, וזה כבר מתחיל להיות גל שני. כן.
לגמרי נכון, אנחנו לא בשאריות גל ראשון, אנחנו בהתפרצות מחודשת, ואני חושב שכבר בהחלט אפשר לקרוא לגל שני, וזה גם לא כך משנה הגדרה, אבל אנחנו לא בשאריות של שום דבר. אנחנו בהתפרצות חדשה מסוכנת במדינת ישראל. אני מסכים איתך ריקלי שבית המשפט טעה, ואם תרצה שוב פעם טעה, טעות קשה מאוד, ואני רוצה להתחבר למה שמוריאל אמרה על המידע. אני חושב שהאופן שבו משרד הבריאות מוסר את המידע, מסביר את המידע, הוא לא טוב, כשעניין המידע פה הוא לא איזה משהו צדדי, קישוטי. הסברה היא כלי מרכזי במאבק מגפה, כי אין הרבה כלים אחרים. יש פה מגפה... אבל גם יש פה העברה של האחריות, נגיד, מצה"ל, מפיקוד העורף, ממשרד הבריאות, זאת אומרת, יש גם חוסר אחריות לא רק מבחינת העדכון האתר. זה מחדלים של ממש. המחדל, את מתכוונת שהפסיקו את הפעילות של פיקוד העורף, למשל בבתי האבות, לזה את מתכוונת? אז אולי זה מביא אותנו לנושא של בתי האבות, חצי מ-300 הישראלים שמתו מהקורונה הם מבתי אבות ודיורים מוגנים, ואני חושב שהיו צריכים להמשיך להפעיל את פיקוד העורף שם, כדי לשפר את יכולת ההגנה רזניק. על האנשים הכי חדשים בישראל. רן רזניק, הפרשן הבכיר של ישראל היום, ומצוין, לענייני בריאות. תודה רבה לך. ריקלין, תודה. בכיף. אנחנו נצא לפרסמות. עכשיו נעשה דיון בנושא הריבונות עם יכין זיק מרגבים, סגן אלוף במילואים ירון בוסקילה מהתנועה. ביטחוניסטית. ביטחוניסטית, והכתבת שלנו, יפעת אריאלי. ערב טוב לכולם, נתחיל איתך יכין. אנחנו עשינו איזה פיילוט היום בצהריים, אני כבר מספר לצופים שלנו. אתם רוצים הכל, אתם רוצים את ריבונות, ואתם לא רוצים שאני אתן כלום. אני יכול להגיד לך שבכיר מאוד בליכוד, שפגשתי אותו לפני שבוע וחצי, אמר לי שטראמפ שמע על התוכנית, הוא אמר, הבנתי מה ישראל מקבלת, מה הם מקבלים? ולכן כל הבלגן. מה אתם רוצים? אנחנו מאמינים שנתניהו מנהיג בסדר גודל. עולמי. שיודע להביא את הדבר הנכון, את הריבונות, עם מינימום מחירים, ומחירים שלא נתחרט עליהם בהמשך. ואנחנו קוראים לנתניהו. התוכנית, כפי שעליהם מפורסמת, זה תוכנית שאתה אומר לנתניהו כל הכבוד? לא. לא. א', אנחנו לא יודעים מספיק. זה אחת הבעיות. מה שפורסם. אבל אני אגיד לך עוד פעם, את הנקודה, וכבר העלית את זה מקודם. בסוף, הכרה כלשהי במדינה פלסטינית היא אסון. אתה שואל איך מביאים את זה? אנחנו אומרים, נתניהו. אתה יודע שזמביש ראה את התוכנית? אני לא יודע מי ראה את התוכנית. זמביש מקובל עליך? תלוי באיזה היבטים. אני אומר בסוף ככה, רוב המחלוקת שלנו בתוך הימין היא מבין האלה שאומרים, כן, קרה מדינת פלסטינית, אבל זה לא יקרה, לבין אנשים שלימודים מאוסלו, מוואי, מההסכמים הקודמים, ויודעים שתנאים שנקבעים עכשיו, הלכו והתמוססו אחר כך. אסור להסכים בשום פנים ואופן לזה של-so-called עם פלסטיני, יש איזושהי זכות למדינה ביהודה ושומרון. בוא נשמע ביטחוניסט. תראה, קודם כל חשוב לי להגיד שאנחנו מייצגים עמדות ביטחוניות ולא עמדות אידיאולוגיות. אבל אני רוצה רגע להגיד לך... אתה עם כיפה על הראש. איך אתה מייצג עמדה ביטחונית? מה זה קשור? זה קשור, כי כיפה על הראש זה בן אדם שארץ ישראל שייכת לעם ישראל. אני כיפה על הראש. גם אני, שאני בעד התוכנית... אם אני לא טועה בראיון, נראה לי אתה אמרת ש... זאת אומרת, אתה צריך להכיל ריבונות בכל המקומות שקדושים לעם ישראל. לא, לא, אני אמרתי, אני עם כיפה על הראש, אבל עם היגיון מתחת לכיפה. אני רוצה רגע להגיד לך משהו. יש סתירה? לסרב. יש סתירה ביניהם? רגע. לסרב. חביבי, לסרב. זה טלוויזיה אמיתית. לסרב לתוכנית טראמפ. מוריאל נמצאת פה, היא מביאה סטנדרטים אחרים. לסרב לתוכנית של טראמפ בעת הזאת, זה בדיוק הגישה של הפלסטינאים, של הכל או לא כלום. אנחנו חושבים שצריך להתחיל עם משהו, או שבסופו של דבר אנחנו נשאיר לג'ו ביידן, כנראה, אולי, הנשיא הבא, להחליט מה יהיה עתיד יהודה ושומרון. אתה חושב שזה יקרה ב-3 בנובמבר? האם זה יקרה ב-3 בנובמבר? עד ה-3 בנובמבר, זאת אומרת, עד הבחירות לנשיאות של ארצות הברית. כן, אנחנו לא קצת, כאילו, לא יודעת מה, חלומות באספמיה? קודם כל יש שלבים, הדבר הראשון שאנחנו רוצים לראות שקורה, 5 חודשים יספיקו לכל זו החלת הריבונות על בקעת הירדן, שזה כמובן לכל הדעות, דבר, עניין ביטחוני, מהמעלה הראשונה. ועל זה בטח לא היינו רוצים לוותר. יפעת אריאלי, תשמעי, אני מכיר את דעתך, את גרה באריאל, את כתבת ההתיישבות שלנו, נותן לך נתון גם לעניין, סקר שנערך בקרב מתיישבי יהודה ושומרון, אומר, אני אומר את זה גם לך וגם ליכין זיק, ואני אומר את זה בקושי, אבל רוב המתיישבים ביהודה ושומרון, בעד התוכנית. אוקיי, ראיתי את הסקר הזה. אוקיי, דעתך, תגובתך. לפני, אני רוצה לשאול אותך שאלה, הבנתי. לא, באמת, זה חשוב, כי התפקתי. זה הכלל, תקשיבו, צופים יקרים. כשאתה לומד פוליטיקה, אם מראיין שואל אותך על א', וא' קשה, זאת אומרת, תשמע, אני רוצה לדבר איתך קודם כל על ב'.
לא לפני זה, תעני למה שאני שואלת. אז אני רק רוצה לשאול אותך, כאדם שמגיע מהזרם החילוני, האם לאנשים כמוני, לדוגמה, אבא היקר שלי, שאין לו כיפה על הראש, הוא פחות אידיאולוגי או פחות אוהב את ארץ ישראל? זה סקר בקרב מתיישבי יהודה ושומרון. לא, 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 בנוגע למה שאמרת קודם על כיפה על הראש. לא שאלתי, ברור שלא. אנחנו יכולים לאהוב את ארץ ישראל אותו דבר גם אם אין לנו כיפה על הראש? מסכים, אני טוען שאם יש לו כיפה על הראש, אמור לאהוב את ארץ ישראל אפילו יותר. אני לא מסכימה איתך. את יכולה לא להסכים, רוב האנשים שלא אוהבים את ארץ ישראל, הרבה מהם חילונים. בן אדם שמראש הולך עם כיפה ושומר את תורת ישראל, יותר קשה לו לדבר שרה בארץ ישראל, אבל עזבי את זה, זה ויכוח יותר גדול. עכשיו תעני לי לגבי הסקר. אוקיי, אז כן, הסקר אומר שמרבית התושבים באמת בעד התוכנית הזו, כפי שהיא. זה בסדר גמור, לאנשים יש זכות להביע את דעתם. זה משנה דעתך? לא, בוודאי שלא. פוגע בי. יכין, זה משנה דעתך? אני אסביר למה לדעתי. תעזור לה. למה זה לא משנה דעתי? כי בסוף, אם היית עושה drill down והיית שואל אותם, רגע, מה אתם תומכים בתוכנית? אתם תומכים בהקמת מדינה פלסטינית, מה הייתה התשובה? לא, הם אומרים שמה שלא. מה זה? בוודאי שלא, ולכן הם אומרים. יחין, אין פה מדינה פלסטינית, יחין. יש. איזה מדינה. אבל לא ככה. רגע, ריקלין, בוא תקשיב. תקשיב טוב על מה התוכנית הזאת, בסדר? על מה בסוף, מה קו פרשת המים שיש פה? יש פה שני צדדים. צד אחד, הכרה בזכות של עם ישראל על שטחי יהודה ושומרון. היסטורי. אין דבר כזה. מצד שני, חלמנו את זה. סכנה אדירה שאתה מכיר גם... הייתה סכנה גם בחלוקה. בזכויות. בתוכנית החלוקה הייתה סכנה גם. מדינת ישראל... לא הייתה לנו מדינה היום. אני אסביר אז מה ההבדל. א', מדינת ישראל לא הייתה... שנייה. היא לא הייתה במקום שהיא מצאת היום. והדבר השני, זה שבסופו של דבר, אם אתה עכשיו תכיר בזכות של הפלסטינים, איזושהי זכות להקים מדינה, כשיעלה ג'ו ביידן, זה משהו... ירון, תשמע, יש הרבה... המון המון אנשים במדינה הזאת שרואים הרבה הרבה סכנות. אנחנו צריכים להיות מאלה שרואים את הסיכויים. איפה אתה גר? ולא רק את הסיכויים. זה מה שאמרו ברוס. אני אגיד לך. זה מה שאמרו ברוס. אני גר ביישוב ניצן וגרתי ביישוב אלי 8 שנים. גרת באלי? אוקיי. עברנו מאלי מניצן. אני מכיר את יהודה ושומרון מצוין, אני הייתי גם קצין המבצעים. שכדי יהודה יהודה ושומרון, גם קצין המבצעים מיוחדים, שאחרי כל הסיכול, מכיר את יהודה ושומרון גם טופוגרפית. מה אתה עונה ליחיד? מה אתה עונה ליחיד שהוא אומר זה מדינה פלסטינית? אז אני אגיד לך, רק בעולם של ילדים, העולם מחולק לשחור ולבן. בעולם של מבוגרים יש גם אפור. יש פה תחומים אפורים שאנחנו צריכים לדעת. אני רוצה לשאול את השאלה. רגע, תנו לסיים, כי הוא לא בעד. תנו לו לסיים. יש פה המון תחומים אפורים שצריך ללמוד להתנהל איתם. אני חושב שצריך להבין שיש פה צעד ראשון, הוא לא צעד אחרון, הוא צעד ראשון שצריך לתפוס בו, לאחוז אותו, וממנו להתקדם הלאה. אבל הלכת לכל הלא כלום, זה גם להסתכן בלאבד את יהודה ושומרון, ולחזור לגבולות 67, בהינתן מנהיג, חזק בארצות הברית, ומנהיג חלש במדינת ישראל. לא הבנתי אותך, אתה בעד התוכנית או נגד, רגע. בוודאי שאני בעד התוכנית, כי אני חושב ששאלה... אבל אתם אומרים כבר לא מופלאות, לא, אבל... הוא בעד התוכנית, אבל הוא אומר שיש סכנות ביטחוניות. חבר'ה, כולנו יודעים שיש סכנות, אבל זה לא פיקניק פה. יש פה דבר, תראו, אני הגעתי מתל אביב ליהודה ושומרון לפני 30 שנה, ואמרתי, צריך להקים פה יישובים, ורצנו על הגבעות, וסיפרנו סיפורים, ונתנו עצים, ופרצנו דרכים. ואתה יודע את זה. והם אתה מוכן לוותר עליהם ככה? והיום אני לא מוותר על כלום. אני אומר לך שיצא לי להיות שם הרבה, והכרתי ראשי מועצות והכרתי את כולם. אם היית מספרת למישהו, לפני 5 שנים, שתהיה תוכנית כזאת, אנשים היו צוחקים לך בפנים, ואומרים לך, אתה שיקור. אפשר לשאול את השאלה? גם אבא שלך אומר את השיקור. אפשר לשאול את השאלה המתבקשת? אני רוצה רק להגיד לך, תנו למוריה לזה, אחרת אנחנו... מוריה, מה השאלה המתבקשת? רוצה לשאול את השאלה של כמו בסיפור הילד, שהוא אומר, המלך עירום, אוקיי? הפלסטינים גם ככה לא יסכימו לכלום, ולא מבטרו לכלום. נכון. אני רוצה לשאול למה אנחנו פה. מה אנחנו עושים פה בכלל? כי אנחנו רוצים לתמוך בתוכנית, כי יש סיכוי... כי יש סיכוי כזאת שהיא תצא. שהיא תקרה, היא הולכת לקרות. באמת, יש סיכוי שהיא תקרה? כן, ברור. בלי שום ויתור מצד הפלסטינים, אבל התוכנית היא... כן, אם גנץ ואשכנזי הולכים על זה תקרה. כן, יחין. גנץ בכלל לא מכיר את המפה נשמה. אני אגיד לך. מכיר, הוא לא רוצה לראות. יש כאלה שטוענים שאתה ביביס. שנייה. יש כאלה שטוענים שאתה ביביס. כן. ביבי יודע להביא את זה. הוא יודע לדבר לטראמפ, הוא יודע לדבר לאמריקאים, הוא יודע לחזק את פרידמן מול קושנר, והוא יודע להביא ריבונות בלי הסיכונים. הוא רק צריך גב חזק, שהימין מאחורה ויגיד, זה הדרישה, זה לא הישג מספיק גדול. אני הייתי איתו בבית הלבן, בגף המזרחי. והוא צריך להביא יותר. הוא יכול להביא יותר. כי הסכנה אדירה. יחין, אל תהיה כפוי טובה, יחין. חס ושלום. אל תהיה, הוא יכול להביא יותר. תקשיב. אבל אתה מבין מה הסכנה? אני אומר לך, אתה אומר לי ביבי. אני אומר לך ביבי. אני אומר את זה לטובה. תקשיב, זה בסדר, אני מקבל את זה. יום מועצת יחד בעצמו אמר שהוא מוצא מנתניהו. זה סבבה. אני אומר לכם שאני תומך בזה, לא בגלל שאני ביבי, זו הכרתי. הייתי שם, ראיתי טיפה. אני חושב שנתניהו עושה מאמצים כבירים. יכול להיות שהוא יכול יותר. אבל תשמע,
זה נס. נכון? זה נס, אבל הסכנה שעומדת כאן היא אדירה. אני לא ממהרת. אתה מכיר פעם ראשונה שממשלת ישראל והכנסת יכירו בזה שלפלסטינים יש זכות להקים מדינה. עם עשרה תנאים. מה חדש? מה חדש? עם עשרה תנאים. מה חדש? נאום בר אילן. מדברים על זה כמו נאום בר אילן. מה קרה? נאום בר אילן בדיוק. יש הבדל בין הכרה רשמית לבין הכרה שאינה רשמית. אתה לא תוכל לבוא לשום נשיא דמוקרטי בעתיד ולהגיד לו, לפלסטינים אין פה שום זכויות. לא תוכל להגיד את זה כי ברגע שהכרת בזה. אני בתוך המובלעות. אתה בתוך המובלעות, בסדר. אבל היא גרה באריאל, והוא במקום שלו באלי. חברים, זה משחק על כל הקופה. אם יעלה שמאל פה, עלולים להעיף את כולם. את כולם עלולים להעיף. אז כל אמריקאי? אני חושב שאנשים לא מבינים. אנשים פשוט לא מבינים בגודל השעה. יש פה הזדמנות היסטורית לתפוס כרגע במה שאפשר. ומכאן ועלה להמשיך. אבל אם אני עושה ביטחוניסטים, אתם נגדתם למובלעות. אתם לא מקבלים בסיס. רגע, אני רוצה להגיד לך, יש לנו השגות על התוכנית של טראמפ, השגות ביטחוניות. ואני גם אדבר על ההשגות הביטחוניות שיש שם. יש שם הרבה דברים שהם לא מושלמים. ודיברנו גם עליהם בסיור שביצענו היום. זה לא צריך לתפוס צירים שנוסעים, מכניסים אותנו ליישובים, אלא מרחבים, ולא רק צירים. אנחנו רוצים רצף התיישבותי מדרום והצפון. הם רוצים מובלעות, 4% המלח, המעברים, את הכל ייכתב בספר דברי הימים. זה כמובן לא ייגמר, ויהיה לנו פה דיונים כאלה. תודה רבה לכם, חברים. תודה לך. תודה רבה. מוסי, הורגת אותי, מצטער. פרסומות. ערב טוב ליהודה איזקוביץ', מנהל מרכז מידע חרדי. אכן, אכן. אתה כתבת מאמר בטור השביעי, נכון? בוא תספר לנו על מה כתבת. בעין השביעי, כמובן. אז ככה, לפני שניגש לטור עצמו, אני רוצה לפתוח בשביל הקדמה מסוימת, כדי שנבין יותר טוב למה הייתה כוונתי בטור הזה. קודם כל, אנחנו צריכים לדעת שבשיח החילוני-חרדי, יש איזושהי תפיסה ציבורית רחבה שבאה בטענות החרדים על שלושה דברים עיקריים. שזה העושק של הקופה הציבורית כביכול, הנושא של גיוס, שהחרדים לא מתגייסים, והנושא השלישי הוא הנושא של עושק הקופה הציבורית. אמרת זה הראשון. סליחה. אז הנושא השלישי הוא הנושא של הכפייה הדתית. כן. עכשיו, ככה אנשים מסבירים למה הם בעצם מתייחסים באופן שלילי לחרדים, וזו טעות. מכיוון שבכל מדינה מתוקנת יש ויכוחים על חלוקת המשאבים, כך גם בישראל, באותה מידה שאנשים צועקים על זה שהחרדים מקבלים כספים לעולם הישיבות, אני אעבור בטענות לכך שחילונים לוקחים כספים לפקולטות, למדעי הרוח או לתיאטראות. אני למדתי במדעי הרוח, אין לנו כסף. מה הטור? מה כתבת הטור? הטור שלי בעצם מתייחס לאופן שבו התקשורת הישראלית מתייחסת לדעה החרדית. כן. שהיא מוחקת אותו למעשה לגמרי, ואני לא אומר את זה מעצמי, מחקרים של המכון הישראלי לדמוקרטיה, שהוא לא חשוד בעדת חרדים, מציגים את הנתונים האלה שהחרדים מופיעים 70% פחות מחלקם באוכלוסייה, וכאשר מופיעים בתקשורת, ברוב המקרים זה בהקשרים שליליים. שאתה כצרכן תקשורת נחשף לחרדים שוב ושוב בהקשרים כאלה, זו התמונה שאתה מקבל, החרדי בעיניך. אני אגיד לך מעבר לזה, שוב, טור מאלף, ואני באמת הסכמתי עם הכל, כאילו אין לי משהו כאילו שלילי להגיד, אבל זה בעצם החרדים אומרים, אנחנו רוצים להפסיק להיות שק החבטות של החברה הישראלית, אנחנו רוצים שיזמינו אותנו לאולפנים, זאת אומרת, גם להיות יותר עיתונאים חרדים שיהיו באולפנים, וגם אם אתם מזמינים חרדים לאולפנים, אז אני לא רוצה לדבר על נושאים של חרדים. אני רוצה לדבר, אני איש מקצוע, אני יודע דברים בפני עצמי. זאת אומרת ש... יש מין איזושהי תחושה שהעלית את זה גם בטור, שחרדים הם מושא לסדרות, וכאילו עושים להם איזושהי רומנטיזציה אפילו, אבל הם לא באמת חלק מהחברה הישראלית. לגמרי. שימי לב, אני לא מצאתי עדיין, ושאלתי כמה וכמה עיתונאים ברחבי העולם, ישראלים שעובדים שם, האם נתקלתם לצורך העניין בארצות הברית, בכתב לענייני אפרו-אמריקאים? מסתבר שאין דבר כזה. בישראל אבל יש כתב לענייני חרדים. עצם הבידול הזה כקבוצה שיש לה כתב מיוחד, אומרת שהם אחרים. כלומר, הפער לא צריך להיות מלכתחילה. רגע, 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 רגע. שנייה. רגע, אבל החרדים עצמם מבדלים את עצמם והם גאים בבידול הזה. אכן כך, יש תרבויות שונות בתוך החברה הישראלית, וזה בסדר, אנחנו חלק מהחברה. שמת לב מה מוריאל אמרה לך? בוא נשאל את השאלה. שהיא קראה את הטור שלך, והיא לא מצאה בו אף דבר שלילי. לא, לא, לא. עכשיו, למה אני אומר לך את זה? לא, לא בקטע, מוריאל, אני באמת מסכימה. בסדר. אבל הקטע הזה, שהיא לא מצאה שום דבר שלילי, זה קטע שמאפיין היום, לצערי הרב, את התקשורת הישראלית וגם כתבים צעירים, שחושבים שחלק מהתפקיד שלהם הוא רק לבקר ולהגיד דברים שליליים, ואם הם הכל בסדר, אסור להגיד דבר חיובי. ואולי החרדים בעצם, זו הבעיה שלהם, שיש כאילו טרנד להגיד עליהם רק דברים רעים. אני אגיד לך גם למה, אבל זה לא סתם קורה. יש פה איזושהי בנייה, הייתי אומר, תודעה ציבורית שנבנתה במשך עשרות שנים, שבה החרדים, אני אומר את זה, נחשפתי לארכיון מדהים, שבו נחשפתי באמת לכתבות וכותרות משנות ה-80 וה-90.
דברים שנאמרו אז, היום אין לחשבים הסתה לרצח. אז זה מקובל, זאת אומרת... עשינו שינוי גדול. אבל זה חלק מהבעיה גם עיתונאים אצלכם, שמתחנפים לשמאל, אבל לא משנה. כן, מוריאל. אני יודעת בדיוק על מי אתה מדבר, סבבה, אולי אחד. אבל לא, אני אומרת, יש מין איזושהי תחושה גם בתקשורת הישראלית, אנחנו מדברים על ערוץ שהוא מאוד מאוד מרכזי, שנגיד, כשיש איזושהי אמירה נגד חרדים, אז פתאום יום אחרי זה עושים כתבה אוהדת על חרדים. כאילו, זה מין כזה... חברים, הזמן שלנו נגמר, אני ממש מצטער, רוצים יהודה אייסקוביץ', אני מסכים? יהודה אייסקוביץ', מנהל מרכז מידע חרדי, תודה רבה לך. מוריאל מקסימוב, קצת פחות שליליות. אני לא, להפך, אני אמרתי, אין לי דבר על להגיד על זה, אני... היית מקסימה, היית נהדרת, תירגעי, היית מצוינת. תודה רבה לך. תודה רבה גם לכם. אני אהיה פה גם מחר, בלעדיה. הרגע אותי. להתראות, חברים.